שלום לך ארץ נהדרת, ארץ נהדרת, איך הדל נושא לך שיר מזמור. שלום, שלום. למה? בגלל שיורם רוצה שם לשיר, לתת את השירה שלו בבית בשלישי, אז צריך לתת לו, תבין, הוא יכול פתאום למשוך את זה עוד איזה חצי רבע, תן לו. ולא תהיה היא לא תשוב יותר ראיתי רוטב פה והיא עולה משנת צבעי הקוש והיא נוגנת בי כבן להסר ראיתי יש לי AC, היום אני מרגיש שאני בסי. עכשיו אני רוצה להגיד לכם למה. אני גדלתי בבית שהתקליט היחידי שהיה בו היה אולי עוד איזה אחד של כנר על הגג עם זירו מוסקל, אבל כל התקליטים היו רק יורם גאון. אז עכשיו להיות פה הערב זה, היום הצהריים יורם מבחינתי זה שהיא סגירה. את מרגע מסוימת, תודה ענקית לך. אני חושב שצריך. וואו, טוב.